לפני 26 שנים נולדתי! הייתי אחת ויחידה, one of a kind, ואם הייתי יודעת לדבר בעוד שפה, הייתי אומרת את זה בעוד שפה. אני לא יודעת לדבר עוד שפה, אבל התחושה שלי הייתה שאני פשוט השחקנית הראשית בחיי. זה כאילו כל העולם במה, והבמה היא רק שלי. היי, אני בדיוק אמרתי שכל העולם במה והבמה היא רק שלי. מה? יש לי אחות קטנה? יש לי אחות קטנה! ייי! מיוחדת? מה מיוחד בה? היא לא עושה כלום. היא אפילו לא מדברת. בדיוק. יש לה צרכים מיוחדים. צרכים? כמו קקי ופיפי? לא, טלטל. תראי. ילדים מתחילים לדבר בערך מגיל 4 חודשים. לילי כבר בת 3. היא לא דיברה 3 שנים. וכשהיא מנסה לדבר כמו כולם, מתאמצת כולם, והיא כמעט כבר שם. יוצאים לה קולות מוזרים. כי היא אוטיסטית. ככה זה נקרא. מילה קצת קפיצית. מילה שמסבירה שהיא איטית קצת. תצטרך הרבה עזרה. זה לא שיש בה מוח בעיה, זה בתקשורת. עם כל הסביבה, ואם היא בת 3, אז היא מתנהגת כמו בת שנה. יבואו אנשים לפה, תרפיסטיות בבית, יבלו איתה כל יום, יסבירו לה איך לדבר, להתנהג, להתגדר, להתחבר, איך מישהי רגילה צריכה לחיות. ואחרי השירותים כשהיא תשטוף ידיים, ניתן לה פרס וממתקים, נריע לה כפליים. היא תקבל גם חייכנים ומדבקות ועוד פרסים ומאזנים ומדבקות וצ'ופה וכן אוטיסטית. ככה זה נקרא. אבל אני בא, עשיתי באסלה וגם שטפתי. אני מאמין אין לך בעיה, את כמו כולם. היא מיוחדת. היא עושה תנועות
היא לא תהיה כמוך, נותר רק לקוות, ואמי בת 8 אז היא תתנהג כמו בת 4. צרכים מיוחדים זה אומר שיהיה לנו גם תו נכה, לפטור מתור צריך רק לפנות לביטוח לאומי, יהיה לו כלכלי. אמא, אל תדברי איתי על דברים של כסף, אני עוד ילדה. סליחה. נכון. היי. אני יודעת, את לא לגמרי מבינה, מדובר בביצת הפתעה. יהיה קשה לה להשתלב, לחברים להתקרר, לא תקלוט מהר כמוך ואת גם תעזרי לתמוך. הקול שלה נשמע מוזר, זה רפואי וזה מוכר. והיא גם לא תלך רגיל, היא תקפץ, זה קצת יביל. סתם תקרה לאנשים, תחזור על מה שלה אומרים. ותתפרץ באלימות, בלי כוונה ובטעות. היי! אבל הלב שלה אותו הלב, והוא אותך מאוד אוהב. פשוט מאוד קשה לו להגיד. 1, 2, 3